תקשיבי, אני לא יודע כל כך איך לקרוא לחיה הזאת. היא פרוותית, אבל אני לא יודע, אני דיברתי עם הדוקטור. את איתי? כן, אבל אתה יודע, אני לא יכולה... אני יודע, את רוצה שאני אביא אותה אליכם ואתם אולי תבחינו? אולי עדיף שתלך... מה? אולי עדיף שתלך לווטרינר קודם. הייתי בווטרינר, הייתי גם אצל הדוקטור שזה מעל הווטרינר והם לא זיהו את החיה. אז אם וטרינר ודוקטור לא יודעים לזהות... אז איך אני אאכיל את החיה? מה זאת אומרת? אני לא יודע, בינתיים הוא ניזון, אני אגיד לך, בינתיים הוא ניזון, הוא פותח, כשהמקרר נפתח, הוא לוקח לנו בשר מהמקרר, אבל אם הוא לוקח ואני רואה שהוא מתפתח, אני לא יודע, מה אני אאכיל אותו? אין לי גם מה להאכיל אותו, אם הוא אוכל את זה. אני לא יכולה להגיד לך מה להאכיל חיה שאני לא יודעת מה היא. את רוצה שאני אשלח לך תמונה? שאני אשלח לך תמונה שלה? לא, אני לא, אם וטרינר לא יודע לזהות באיזה חיה מדובר, אז למה שאני אדע? אבל איזה חיה, איזה אוכל אני אתן לו? אתם מזהים אוכל של חיות. אם הוא נראה... תראי מה נעשה, תראי מה נעשה. את מוכרת, רגע, שנייה, יש לי רעיון. נכון. תקשיבי, את מהניסיון שלך כמוכרת, את רואה חתול, את נותנת לו אוכל של חתול, רואה כלב, נותנת לו אוכל של כלב. אז תראי, תסתכלי עליו אם הוא נראה כמו כלב, כמו חתול, אולי תסתכלי עליי, אולי הוא נראה כמו בן אדם, אני אלך לסופר, אני אקנה לו עוד פסטרמות. שוב, זה נשמע משהו מאוד... אם אתה רוצה להגיע איתו לפה, אין בעיה, אבל אני לא... אני לא יודע אם הוא מסוכן, למה שהוא נתן לי ביס, הוא אכל את זה אחרי זה, את האור שהוא חתך לי. הם לא יודעים אם לשים רצועה או לא. אולי יעקרו... זה בדיחה כי? לא, זה ממש לא בדיחה. היא חיה מסוכנת, היא נכתבה כחיה מסוכנת. אני בא עכשיו איתה לפה, שתראו איזה אוכל אני אתן לה. אני בא איתה עכשיו, אני עוד שנייה נכנס. את רוצה שאני אשים לו מחסום? אני קצת לא יודעת מה להגיד לך. לא, ארצי. ארצי.